אתה מצלם? כן. לא. איפה הם הכירו? לא, מדריך האירובים בגינוסר. הוא היה בשיעור? זה כבר. אולי הוא הפסיק בפוקר. כנס גינוסר שגלי עשתה קורס אירובי חומוס בא לעשות בא ללמוד זומבה. איפה הם הכירו? או בשיעור אירובי, או בערב פוקר. השמועות אומרות שאבא של גליה לא פראייר. אנחנו יודעים שגם חומוס לא פראייר. זה פוליטיקאי. לחומוס קוראים חומוס כי אמא שלו תמיד הייתה מכינה לנו מלאווח והיה שם על זה חומוס. מה? ואני לא יודע מי אוכל מלאווח עם חומוס. זה לא הסיפור. למה לחומוס קוראים חומוס? לדעתי זה בכלל חמוס אם אני לא קוראים. קוראים לו חומוס? קוראים לו חומוס כי הוא מנגב הפוך. אז אני הייתי שם. נכון, יש לך משחק שאתה צריך להגיד את השם הפרטי שלך ומאכל שמתחיל באותה אות כמו השם הפרטי שלך. אז נגרה, ניוקי הרמונים. ריטה, רולדת שוקולד. אייל, חומוס. מה הקשר בין טים קוק לגליה? גליה נציגות אפל בישראל משהו שם. טים קוק? מי זה טים קוק? טים קוק. לא, יהיו אנשים שם מהעבודה שם. נו, זה בסדר. כי טים קוק הוא כאילו... הוא אלוהים. מי זה טים קוק? ההוא שעומד בבורסה בלילה? סטארט-אפ של גליה וחומוס זה יהיה מתכנן לוז. אתם תמיד הכי אוהבים לתכנן לוז ביחד. מה יעשו בשבוע הבא? אם זה מסתדר עם כל התוכניות של השבוע הבא. תמיד לא בייב, אני חושב שזה לא... זה לא מתאים. יש לי שם בדיוק איזה משהו. אני בדיוק מאכיל את הדגים שם. למה הם מתאימים? אני חושב ששניהם דוברי פולנית, זה למה. הוא אוהב חתולים. והיא חתולת מין. חומוס וגליה עוד 20 שנה. חומוס מכור חומוס וגליה עוד 20 שנה בווגאס, חומוס יושב שם עם וויסקי הוויסקי ביד, סיגריה נחנק משתעל, אבל שם לנו עוד $1,000 וגליה למכונות בטח. איפה חומוס וגליה עוד 20 שנה. אז חומוס עושה את האקזיט על האפליקציית חתולים. וגליה מנהלת את צוות הבידור ברשת מלונות פרל. באחוזת ראשונים. עם החתולות. אוהב אותך עד השמיים ומאוהב בך בעיניים אש בתורי. אוהב אותך עד השמיים ומאוהב בך בעיניים אש בתוכי אני נמס ממך תני לי אהבה בוערת אין לי אף אחת אחרת אש בתוכי אני נמס ממך האהבה שורפת כשאת אותי עוטפת בשתי ידייך היפות תמיד אני אהיה לך תמיד אני אתן לך את כל הלב אני מבטיח הנשמה נמצאת בשיקות שאני נותן רק לך גליה וחומוס, הרבה מזל טוב. אנחנו שמחים להיות פה היום, יום חמישי, לשתות, איך הלב להקיע לכם. אוהבים אתכם ממש ממש ממש. הרבה הצלחה. חומוס, אם לא הבנת את הרמז, היא כבר אמורה להיות בהיריון. אז קדימה.